בהרכב של מכבי חיפה, יצחק שום בדרך כלל, כמו במשחק הזה, כמו במהלך המשחקים האחרונים, מאמין בשחקנים שלו שהביאו אותו עד למקום הזה, הוא נותן להם את הקרדיט גם היום, בתקווה שהם ייתנו לו שלום. במערך שבו יצחק שום שם דגש על הקישור, הקישור הוא זה שיחליט מה יקרה במשחק, יש לו... ועל הספסל של מכבי פתח תקווה, שינוי השוער, סגי שטראוס סובל מפציעה והוא לא פותח על הספסל במקומו. לחלק את המענק על מיקום של המקום הרביעי בתום הליגה בארוחה המשפחתית של משפחת לוזון, ולכן הוא מתאים... גלי סנדברג, פוגע שם במגמדוב, מטעה את אוהד כהן וחודר פנימה, כהן שם זוהר. אבל לא היה לו מה לעשות מול הכדור הזה של סנדברג. אנחנו נעניק את השער הזה לסנדברג, שמעלה את מכבי חיפה ליתרון 1-0. לפי הבעת הפנים של סנדברג והשמחה של הספסל של מכבי חיפה, אנחנו רואים כמה לחץ הצטבר אצל שחקני מכבי חיפה לפני המשחק, והשער בא תוך כדי שגיאות של שחקני מכבי חיפה. אחרי הבעיטה החופשית הזו של אסמאעיל עמר, שנעדפת לעברו של קובי גנון, מכבי פתח תקווה לא מוותרת בקלות. הנה הכדור הזה למרכז של גנון, הנגיחה הזו של אנסומבו, הוואט לא יכול לעשות שום דבר, ומכבי פתח תקווה מוכיחה שלא בכדי היא מדורגת במקום הרביעי בטבלה. שער נפלא של מכבי פתח תקווה, הביטחון של השחקנים שלה למרות שהם מפגרים בתוצאה, ואנחנו רואים שמכבי חיפה הופכת להיות מאוססת. מכבי חיפה הייתה טובה יותר והיא ראויה לשער היתרון הזה. הכדור הורחק על ידי אנסומבו, מגיע לסנדברג, פוגע שם במגמדוב, מטעה... חומה, והכדור מגיע עכשיו לגנון, מעלה אותו למרכז, והכדור הולך פנימה, אחת אחת! המשחק נפתח מחדש, מכבי פתח תקווה משיגה כאן את השוויון. מכבי פתח תקווה היום בקריית אליעזר, מכבי חיפה בירוק, מיכאל זנדברג עם השער של מכבי חיפה בדקה ה-19, שער שמעלה את ה...